מצטרף למנהלים שסידרתי לכם, נכון, גבריאלוב? זה הרעיון של גני. תן לו מילה טובה. בהמת מסע. היי, היא אמרה מילה טובה. זה הכי טוב שיש לי בשבילך, גני. נו. בבקשה. פלוס שתיים. תאכל חסה, גבריאלוב. אחרון בידי. שתיים פלוס עלה. איך מה שאומר שניצח. תי, אני מלך, אני אלוף עתקי. אני דוקס על שתיים, אני רוזן המשנה כיוון. אני... לידי, הקלף המשוגע הוא נראה שפוי. זה המשחק, למי אכפת? אני עתקי של הטבע, משנה לכם את הצבע, מנצח דרך קבע מן הבוקר עד לשבע. אתה רמאי, בגלל זה ניצחת, כי אתה רמאי, אתה רימית, וכולם יודעים את זה. אוי, נו, מה לי, אני נשבע לך בכל היקר ליוחאי שאני לא רימיתי, מה קרה לה? אה, כן? כן. אז בואו עוד משחק. בבקשה. בא, נראה מי נצח. תן למלי לנצח, תן למלי לנצח. יוחאי, אתה ממלמל עכשיו גם ליד מלי, אני לא מבין מילה ממה שאתה אומר, עזוב אותי. גבריאלוב, עוד סיבוב? הפעם אני קורעת אותך. ניצחון! ניצחתי! הפסדת כי ניצחתי! עוד משחק. מלי, נו באמת, די, כבר זה כבר מגורך. תשעה משחקים אני מנצח אותך, ואפילו בלי לרמוף. גבריאלו מנצח! הוא יטוס על הירח! צועקים מכל חלון! מלי רשף, כישלון. הנה את בקופסת הכישלון. פייל, כישלון, פייליאר, כישלון. גני, גש אליי למשרד מחר לגבי העלאה במשכורת. מלי, מה עם העלאה שלי? מלי, נו, זה נורא לא מקצועי, זה לא ראוי, חוסר מקצועי, זה הקטע שלי, מלי! מה אתה צוחק, יא בהמת מסע? גבריאלוב, תדייק, בהמת מסע שמרוויחה יותר ממך! בשביל זה יש קלמר, בולטים כמו מנומר, מהירים כמו ניימר. או מסי, ליונל, תתחיל להתרגל, קפטה זה לא סטטיק, והוא לא בנה. אם יש לך...